במצב חירום, אתם יודעים, כל שנייה קובעת, כל החלטה יכולה להיות קריטית. אבל מה קורה כשהאתגר הכי גדול הוא לא הפציעה עצמה, אלא מחסום תקשורת שאף אחד לא רואה? תדמיינו רגע את הזירה. כאוס, לחץ אדיר, אנשים צועקים, והחיים של מישהו תלויים על בלימה. המגיבים הראשונים הם מאומנים לפעול שם, בתוך כל זה, במהירות ובדיוק של מנתחים. אבל מה קורה כשהאדם שצריך עזרה פשוט לא יכול להגיד מה כואב לו? כשיש מחסום פיזי, חושי או רגשי, והפעולה הכי בסיסית של לדבר הופכת למכשול ענק, זה מצב שיכול לעלות ביוקר. ובדיוק פה נכנס לתמונה הפנקס הסגול. וזה לא עוד איזה פנקס, זה כלי שפותח בדיוק לרגעים האלה. הוא נותן למגיבים את היכולת לגשר על הפער הזה, ולוודא שכל אחד, בלי יוצא מן הכלל, מקבל את הטיפור הכי מהיר, הכי מדויק והכי מכבד שיש. אוקיי, אז לפני שנצלול לטקטיקות ולכלים המעשיים, אנחנו חייבים להבין את הפילוסופיה, את ה-DNA של המדריך הזה. מדובר ב4 עקרונות יסוד פשוטים, אבל ממש רבי עוצמה, שמנחים כל אינטראקציה. העיקרון הראשון הוא הבסיס של הבסיס, ואין עליו ויכוח, בטיחות. לפני הכל, מעל הכל, הבטיחות של המטופל, של הצוות, של כל מי שבסביבה, היא תמיד, אבל תמיד במקום הראשון. העיקרון השני הוא כבוד ואנושיות, וזה שינוי תפיסה חשוב. אנחנו לא מטפלים רק בפצע, אנחנו מטפלים בבן אדם. וזה אומר לעצור שנייה, להתאים את הגישה שלנו, ולשאול מה הצרכים והרצונות של מי שנמצא מולנו. לתת כבוד גם בלב הכאוס. והעיקרון השלישי הוא נקודה שלפעמים שוכחים בלחץ, מערכת התמיכה של המטופל. במשפחה, חבר, מלווה, הם מכירים אותו הכי טוב. הם יכולים להיות המתורגמנים הכי טובים שלו, גם ברמה הרגשית וגם בהעברת מידע רפואי שהוא קריטי. והעיקרון האחרון שאולי מסכם את הכל, כל אדם הוא עולם ומלואו. אין דבר כזה טיפול סטנדרטי. כל מוגבלות נמצאת על ספקטרום, וכל אחד חווה אותה אחרת. אז כלל הזהב פה הוא, אל תניחו הנחות. פשוט תשאלו, תקשיבו. טוב, אז אחרי שהבנו את עקרונות היסוד, בואו נהיה פרקטיים. איך כל זה עוזר למגיבים בשטח, כשהם פוגשים אדם עם לקות פיזית או חושית? בואו נתחיל עם אתגר ראשון ונפוץ למדי. תקשורת עם אדם שיש לו לקות ראייה. אז איך מזהים? השלב הראשון הוא קצת כמו עבודת בילוש. הפנקס נותן רשימה של סימנים שיכולים לעזור למגיב להבין את המצב מהר. הליכה מאוססת, מקל נחיה, מבט לא ממוקד. אלה כמובן רמזים, לא הבחנה רפואית, אבל הם מאפשרים להתאים את התקשורת מיד. ועכשיו לכלים המעשיים, ושימו לב כמה זה פשוט והגיוני. מה כן עושים? מציגים את עצמך בקול, מתארים כל פעולה לפני שעושים אותה, ומה ממש לא? לא נוגעים או מובילים בלי רשות, לא מסיחים את דעתו של כלב נחיה, והכי חשוב, לא צועקים. לקות ראייה היא לא לקות שמיעה. יאללה, בואו נתקדם לאתגר הבא, תקשורת עם אדם שיש לו לקות שמיעה. גם פה הכל מתחיל בזיהוי. המגיב צריך להיות ערני. האם יש מכשירי שמיעה? האם האדם מסתכל על השפתיים כדי להבין? האם הוא לא מגיב כשפונים אליו מאחור? אלה סימנים קטנים, אבל סופר חשובים, שמאותתים שצריך לשנות גישה. אז מה הדבר הכי חשוב כאן? תקשיבו טוב, זה כל כך פשוט. פשוט לשאול. איך הכי נוח לך שנתקשר? זו השאלה הכי חזקה שיש. מעבר לזה, כמובן, לדבר ברור עם הפנים לאדם, לא להסתיר את הפה, וכאן נכנסים לתמונה העזרים הוויזואליים, הפנקס. במצב כזה, תמונה אחת באמת שווה 1,000 מילים, ואולי אפילו מצילה חיים. אוקיי, בואו נתקדם לנושא שהוא אולי הכי מורכב. מוגבלויות שלא רואים בעיניים, אבל שההשפעה שלהן על ההתנהגות במצב חירום היא עצומה, מה שנקרא לקויות שקופות. נתחיל עם תרחיש מאוד שכיח באירועי חירום, התמודדות עם אדם שחווה התקף חרדה או פאניקה. הסימנים יכולים להיות פיזיים כמו נשימה מהירה ורעידות, וגם מילוליים כמו משפטים של אני לא נושם או אני עומד למות. הנקודה הקריטית פה היא להבין שעבור האדם שחווה את זה, הסכנה מרגישה אמיתית לחלוטין. זו תגובה פיזיולוגית אמיתית של הגוף. וכאן מגיע החלק הגאוני, כי הפעולות הנכונות הם לא תמיד מה שבא לנו באינסטינקט. במקום להגיד תרגע, מה שלרוב רק מחמיר את המצב, צריך לדבר ברוגע, להפחית גירויים מסביב, והכי חשוב, לתת תחושת שליטה. משפט כמו אני לא אעשה שום דבר בלי להגיד לך קודם, יכול לחולל פלאים. אבל מה קורה באתגר התקשורת האולטימטיבי? כשיש מחסום שפה מוחלט, או כשאדם פשוט לא מתקשר במילים. מה אז? כאן הפנקס הופך מכלי עזר לכלי מציל חיים של ממש. הוא פשוט מציע כלים ויזואליים, סמלים ותמונות, שנועדו לעקוף לגמרי את הצורך במילים. תחשבו על העוצמה של זה. שאלה פשוטה כמו איפה כואב,
מופיעה בפנקס ב5 שפות שונות, ליד איור של גוף האדם, המטופל יכול פשוט להצביע. וזהו, ברגע אחד, מחסום השפה נשבר ומידע קריטי עובר. זה פשוט מבריק. אז אם נזקק את כל הפנקס הזה לשורה אחת, היא תהיה מורכבת מ3 מילים: כבוד, אנושיות, תקשורת. כי טיפול רפואי יעיל באמת מתחיל ונגמר בתקשורת אנושית ומכבדת, והכלים האלה פשוט הופכים את זה לאפשרי עבור כל אחד ואחת. והשאלה הזאת, איך לגשר על הפער, היא נשארת פתוחה. הפנקס הזה הוא כלי למגיבים ראשונים, אבל העקרונות שלו הם שיעור לחיים עבור כולנו. איך כל אחד מאיתנו, ביום-יום, יכול לגשר על פערי תקשורת, להקשיב קצת יותר ולהתייחס בכבוד ובאנושיות לכל אדם. משהו לחשוב עליו.